שבת תרומה, בואי קלה, תשע"ג. אנחנו לומדים לפני שבת, שיש בה חשיבות מאוד גדולה, כמו כל השבתות. בכל שבת יש עניין מיוחד של פרשת השבוע. העניין של התרומה שמביאים לבית המקדש, כדי לבנות את המשכן, לבנות את בית המקדש בהמשך, אנחנו רואים שהכלים ששימשו במשכן הם כלים מאוד מיוחדים ומאוד מדויקים. כל הכלים כפי שמביא לנו הזוהר הקדוש והאר"י הקדוש הם כמו כלי הנפש של האדם, כמו כוחות הנפש של האדם, והם נכתבים באופן מאוד מאוד מדויק. וכאשר לומדים אותם באופן חיצוני רואים רק את הדבר החיצוני שקשור לזמן ומקום. האם זה מאוד מעניין שזה עמה וחצי, וזה עמה וחצי, וזה שתי עמות וחצי, ואיך עשו את השולחן, מה הגובה שלו, מה הרוחב שלו, מאיזה חומר הוא עשוי, מה כל זה חשוב? מה זה משנה? ואם יש היום חומרים יותר טובים, יעשו אותו מחומרים יותר טובים? אלא שכל העולם שלנו הוא עולם של סימנים, והסימנים האלה מראים על עולמות עליונים, והעולמות העליונים הם תעתיק של בניית נפש האדם. כך שכאשר אדם עושה את הפעולות המדויקות בעולם הזה, אז הוא מגרה את הנפש שלו, ואם הוא עושה את הדברים מדויקים, אז הוא מגרה באופן מדויק את הנפש על פי עולמות עליונים. וזו הדרך שצריך לפעול בתורה הקדושה. ויקחו לי תרומה, הכוונה היא שאדם צריך להגיע לבחינת מקבל ועל מנת להשפיע. שצריך לחבר את בית ההפכים, ומה שמחבר את בית ההפכים זה רק צד הנשמה של האדם ולא צד הגוף. אנחנו עומדים גם לפני פורים באמצע חודש אדר, ושבוע שעבר היה לנו את פרשת שקלים, גם נתנו מחצית השקל, אפשר עד פורים, אבל מי שלא נתן. אבל זה אותו רעיון שצריכים להחליף שיקול דעת. נותנים, גם מחצית השקל הייתה לבדק הבית, וגם פה אנחנו רואים שאנחנו נותנים תרומה לבדק הבית, והבית הוא ליבו של האדם. האם אדם נותן תרומה, האם הוא יכול להרים את העני שלו על ידי כך שהוא נותן את האפשרויות לכוחות הנפש להתפעל בתוכו באופן הראוי, או שהוא מזניח את כוחות הנפש? נקודת ההכנה של האדם יש בה חשיבות מאוד גדולה. התורה הקדושה כל העת מלמדת אותנו להכין את עצמנו לקראת הבאות. וכאשר אנחנו עומדים עכשיו לקראת הבאות, לקראת יום הפורים, לקראת השבת הזאת, כמו בבואי קלה, צריכים להכין את עצמנו. ההכנה הטובה ביותר היא השתוקקות. וההשתוקקות נבנית על ידי כך שברור לי אותו דבר שאליו אני רוצה, ואני יכול לתאר לעצמי אותי שם. אז כאשר אני מתאר את עצמי במקום שהוא מוכר לי, שהוא ידוע לי, ואני יודע אותו טוב, ואני מדבר עוד אותיו, ואז אני עושה אותו חמוד בעיניי, אז ההשתוקקות הגדולה הזאת היא ההכנה הראויה. ואז כשמגיעים לזמן הראוי, כשמגיעים לזמן הראוי, אז ההשתוקקות נותנת את האפשרות לאדם להתחבר לכוחות שיש באותו זמן. ובשבת יש כוח מיוחד של היכולת לתת תרומה מעצמך, דיינו להרים את ההי לבב. להרים את העני שלך לבחינת משפיע, לקשר עם אלופו של עולם. מי שמרגיש בשבת את הכוח הזה, זה מי שמשתוקק לזה. ההשתוקקות לזה זה על ידי כך שמדברים על זה, מבינים את זה, עושים את זה חמוד בעינינו, מחמדים את זה, ואז כאשר עושים את בית הדברים הללו, גם שמכירים את הדבר וגם עושים אותו חמוד בעינינו, אז ההשתוקקות הזאת שנוצרת היא ההכנה הטובה ביותר. כתוב טעמו וראו כי טוב השם, צריכים לטעום ממאכלי השבת, שמאכלי השבת הם אותו אור שמסומן במאכלים, אבל זה גם אור מפרשת השבוע, שאותו צריך ללמוד את אותו כוח שיש באותו זמן, ממנו לטעום מעט כדי לבוא עם געגוע ליום השבת.
אז כל אחד יכול לבדוק בעצמו. האם זה שבת שצריך להעביר אותה ככה, שיעבור הזמן, נגיע למוצא שבת, נמשיך את החיים, ננוח קצת לקראת שער השבוע, כי עבדנו קשה במשך השבוע, או שאנחנו יוצרים את ההשתוקקות הזאת. כל אחד עם עצמו צריך לראות אם הוא עושה את הדברים האלה. אם לא, יש לכם עוד זמן, בזמן מלחה, בזמן קבלת שבת, להכין את עצמכם לקראת השבת, וההכנה הראויה היא להשתוקק, לבנות את הכלי נפש הראויים לעבוד את השם. איזה כלים יש לנו? יש לנו שכל, רצון, רגש ודמיון. אלו הם ארבע הכוחות העיקריים בנפש האדם, שאותם צריכים לבנות, והם כמו פירמידה מרובעת, שצריכים כולם להתחבר לנקודה מרכזית אחת. הדמיון, לא, דיברנו כבר על הכוחות האלה, אבל כל אחד צריך שכל הכוחות האלה יפעלו בו, וכל אחד מהם הוא עובד לעתים בנפרד, עד שהם כולם עולים ומתחברים יחד, ואז מגיע לדבקות. אבל את כולם צריכים לפתח. לפעמים הם לא יכולים לעמוד זה עם זה, כמו הרגש והשכל, אבל יש רצון שמקשר ביניהם, כי הרצון הוא גם בשכל וגם ברגש, והדמיון הוא זה שיוצר את הקשר ביניהם. לכן כל אחד יראה איפה הנפש שלו מצויה, איפה כוחות הנפש שלו מצויים. כי שם הכלי הראוי כדי שאפשר יהיה אחר כך עם הנפש השכלית לעבוד את השם. בחיים.